שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שני ה-22 לפברואר 2016. אז ככה, היום הזה מתחיל באנרגיות חסרות ובצהריים מתהפך ליום עם הרבה מאוד אנרגיה. למה אני מתכוון? אנחנו מתחילים את היום עם ירח שחור באריה, אבל אנחנו לקראת ירח מלא שמגיע היום בערב, וככה מרגישים את האנרגיות האלה, מרגישים אותם, אבל הם לא ממש שם, הם לא ממש שם עד הצהריים, ככה בשעה 1:30, כשהירח נכנס לבטולה, באמת אנחנו נתחיל לקבל את הזרם הזה חזרה, הזרם האנרגטי הזה חזרה לתוך היום. חשוב מאוד להתרכז החל מהצהריים בעניינים של עבודה, בעניינים של החלטות של לקיחה קדימה. אנחנו בעצם מגיעים לירח מלא בבטולה, שיהיה מלא בשעה 8:30 בערב, הוא ייתן לנו מרץ לדאוג לפרטים הקטנים, לבנות דרכם בעצם את התמונה הגדולה. אני רוצה שתחשבו בראש, אם אתם רוצים לחשוב על האנרגיה של ירח מלא בבטולה, שלום ג'ורג'יה, על נחיל נמלים. זה ממש תיאור יפה לירח מלא בבטולה. העבודה הבטולית מתרחשת במיטבה, כאשר אנחנו פועלים בסינכרוניזציה עם הסביבה שלנו, עם אנשים אחרים בסביבתנו, כאשר אנחנו יודעים בדיוק את תפקידנו ואנשים אחרים את תפקידיהם. תארו לכם מה היה קורה אילו הנחיל הנמלי היה פועל בחוסר סינכרוניות. הם לא היו מצליחים לעשות את הנפלאות שאנחנו מכירים מעבודתן של הנמלים. לעומת זאת, כאשר כל נמלה יודעת את תפקידה, הכוח שלהם כנחיל גדול פי עשרות מונים מהכוח שלנו כיחידים. ועל זה בעצם מדבר הירח המלא בבטולה, על הסתכלות על הפרטים הקטנים, על תובנות של מה התפקיד שלנו לעשות, על עשייה חרוצה ומדויקת של אותם הדברים, והשארת הדברים שהם לא בידיים שלנו לידי אחרים או לידי היקום. זה זמן שייתן לנו אנרגיה להתעסק בעבודה באופן כללי ולאמץ בעצם דרכים נכונות ובריאות יותר בחיים שלנו, ביומיום שלנו. החלטות על בריאות, דרך אגב, זה עכשיו. יופיטר בבטולה בנסיגה, במולות מדויקת לחירון מחר. דיברנו על זה, אם אתם זוכרים, לפני מספר שבועות שהתהליך הזה התחיל. זמן שבו יש לנו הרבה תקוות ותקוות ודרישות מעצמנו, מהחברה שמסביבנו, מהחברה האנושית בכלל, מהעולם, וגם לא מעט אכזבות. ואותן אכזבות הן המלט שבעצם יאפשר לעמודים של המגדל שאנחנו בונים להיבנות לאחר מכן, כאשר נבין שאין לנו שום דרך אחרת לפעול. אז באמת יום של שמתחיל בעצם מרץ להליכה קדימה, להתמודדות עם החיים שלנו, עם הבעיות שאנחנו צריכים לפתור בחיים, ולהתקדמות. אז שיהיה לנו יום שני מוצלח, ותודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.